תנוחס דף למד בית. אנחנו מתחילים ארבע שורות מסוף העמוד הקודם. עומר הפחלבו, חזין אלי לרב הונה דקר יחלה מאחד כלפי ישמע. ראיתי את רב הונה שהוא כורך את המזוזה, שכתוב בה מימין לשמאל, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הוא כורך אותה משמאל, מאחד, עד שמגיע אל שמע. ועושה פרשיותיה סתומות. מה זה פרשיות סתומות? היינו, שנגמרת הפרשה הקודמת, משאירים רווח, מתחילים, בתחילת השורה כתוב הסיומת של הפרשה הקודמת, ויש רווח ריק, ובאותה השורה מתחילים את הפרשה הבאה. זה נקרא שהיא פרשה סתומה. אבל אם השארנו את כל השורה ריקה, ולא מתחילים את הפרשה הבאה רק בתחילת השורה הבאה, זה נקרא פרשה פתוחה. אז רב הונה היה עושה פרשיותי הסתומות. מיתווה. אומר רב שיבא בן אלעזר, רב מאיר היה כותבה על דוכסוסטוס. קלף ודוכסוסטוס זה שלוקחים את האור של הבהמה. קלף זה החלק העליון שקרוב לבשר. ודוכסוסטוס זה החלק העליון שקרוב לשיער. דוכסוסטוס זה החלק התחתון שקרוב לבשר של הבהמה. כמין דף, היינו ארוך וקצר, ועושה רווח מלמעלה ורווח מלמטה בקלף. והגמרא תגיד עוד מעט כמה רווח. ועושה פרשיותיה פתוחות. אמרתי לו, היינו רב שמעון בן אלעזר אמר לרב מאיר, רבי, מה אתה? למה אתה עושה אותה פתוחות? הרי בספר תורה, סוף המילה בשעריך, סוף הפרשייה של ואהבת בשעריך, זה בתחילת שורה, ומיד אחריה, באותה שורה, מתחילה הפרשה הבאה. אמר לי, הועיל ואין סמוכות מן התורה. הועיל בפרשת שמע, היא נמצאת בפרשת ויסחנו. פרשת ויהם שומעו, היא אחריה בפרשת סייקה, והן לא סמוכות אחת לשנייה. כדי לעשות את העיקר הזה, אני עושה אותה פתוחות. ואמר רב חנן אלא מראה, אבל אחר כך רב שמעון בן אלעזר, מה הילה, אבל הדין של פתוחות. אז איך רב הונה עשה אותם סתומות? עונה הגמרא, לא, הרווח. על זה הוא התכוון הלכה כי רב שמעון בן אלעזר. וכמה רווח? אומר רב מנשה בר יעקב, ואמר לו אומר רב שמואל בר יעקב, כמלוא עטווה דספרי. היו שמים, כדי שהקלף, שהם כותבים על הקלף, כדי שהוא לא יתקפל להם על הכתב, היו שמים עטבים מעץ, שהם תופסים את הקלף. אז כמו הרוחב שזה, משאירים ריק בתחתית הגיליון. אומר לי, הבא אלי רב יוסף, ואת לא תסברה עד איך ימה רב הרווח. והורב איתלי מנהוגה, רב נותן תוקף למנהג, והעיד ננהו גלמה בסתומות, אז איך יכול להיות שרב יפסוק הלכה בפתוחות? מאיפה יודעים שרב נותן תוקף למנהג? דאומר רב, אומר רב כאן, אומר רב אם יבוא אליהו ויאמר חולצים במנהל, שומעין לו. אבל אם הוא יגיד אין חולצים בסנדל, אין שומעין לו. מנהל זה אור יותר רך ודק, סנדל זה מנהל קשה. שכבר נהגו העם בסנדל. ורב יוסף אמר רב כהנא אמר רב בנוסח שונה. אם יבוא אליהו ויאמר אין חולצים במנהל, שומעין לו. אין חולצים בסנדל, אין שומעין לו, שכבר נהגו העם בסנדל. ואמרין על מהי בעיניי, מה ההבדל בין שתי הלישנס, בין הלישנה של רבי ללישנה של רב יוסף. אומרת הגמרא, מנהל לכתחילה היא כבעיניי. רבי שאמר שאליהו צריך לומר חולצים במנהל, יוצא שהיום לא חולצים במנהל. ורב יוסף שאמר אם אליהו יאמר אין חולצים במנהל, יוצא שהיום כן חולצים במנהל. בכל אופן לענייננו, רואים שרב נותן תוקף למנהג, והיום העם נוהג בסתומות. אלא לב שמע מינו, מה שרב אמר לך כרב שמעון בן אלעזר, הרווח. שמע מינו. אבל לך מריצו גם עוד תירוץ אחר. מצווה לעשותן סתומות, ואי עבדינו פתוחות שפיר דמי. ומה היא פתוחות? וכמה רב שמעון בן אלעזר, אף פתוחות. הוא לא בא לומר בדווקא, אלא אפשר גם פתוחות. לימה מסייע לי, כיוצא בו. ספר תורה שבלה ותפילין שבלו, כיוון שיש להם קדושה גבוהה, אין עושין מהן מזוזה, לפי שאין מורידים מקדושה חמורה לקדושה קלה. טוב, שואלת הגמרא, המורידים, אילולי ההלכה הזאת, אילו היה ההלכה שאפשר להוריד לקדושה קלה, עושין? היינו יכולים לעשות מספר תורה מזוזה? איך? אמאי, האח הסתומות, בתוך הספר תורה זה כתוב בצורה של פרשה סתומה, והאח הפתוחות, עונה הגמרא, דיל מלא אשלים. הכוונה לקחת שורה אחת שחסרה במזוזה, לגזור אותה מהספר תורה שבעלה, ולתפור את השורה הזאת במזוזה.
שאלה הבאה, הגמרא שואלת, המורידין עושין ואותניה הלכה למשה מסיני, תפילין, כותבים אותם על הקלף, ומזוזה על דוכסוסטוס, קלף זה החלק העליון של האור, ודוכסוסטוס זה החלק התחתון. קלף, איפה כותבים? במקום בשר, היינו, בחלק הפנימי שלו, לכיוון הבשר. דוכסוסטוס כותבים בצד החיצוני שלו, במקום השיער. עונה הגמרא זה רק למצווה, אבל בדיעבד, אם הוא יגזור מספר תורה, או מתפילין שנכתב על קלף מזוזה, זה היה אמור להיות קשה. שאותה גמרא ואותניה שינה פסול, עונה הגמרא הזו הולך רק על התפילין. אם הוא שינה את התפילין מקלף לדוכסוסטוס ולא על המזוזה. שאותה גמרא ואותניה שינה בין בזה ובין בזה פסול. משמע מי זה בין בזה? בין בתפילין, בין במזוזות. עונה הגמרא, יידי ויידי בתפילין. ומה זה השינוי? עוד הכתבינו הקלף במקום שיער. היינו, במקום לכתוב בצד של הבשר, ועד כתבינו על דוכסוסטוס במקום בשר. אבל במזוזה אם הוא שינה, זה לא פסול. ואיבדתי משינה בזה ובזה תנאי, זה מחלוקת תנאים עם שינוי במזוזה, הפוסל דתניא. שינה בזה ובזה פסול. רב אחוי מכשיר משום רב יהודה ברבי חנינה. רב אחוי ברבי חנינה, ואמרה לו, שרבי דבר רב חנינה, ואמר לה משמי לרבי יעקב ורבי חנינה. מה הוא אומר? אמר לו בשמו, שזה כשר, שאפשר לשנות. שאלה שלישית של הגמרא, המורידין עושים לו בעיה סרטוט. מזוזה חייבים לסרטט בקלף, פסים חריצים כאלה, שסמנו את השורות. דאמר רב מניומי בר חלקי, אמר רב חמי בר גורי, אמר רב, כל מזוזה שאינה מסורטטת פסולה. אבל ספר תורה לא חייב סרטוט. ורב מניומי בר חלקי ידידי אמר, סרטוט של מזוזה הלכה למשה מסיני. אומרת על זה הגמרא, תנוי דתניא. רבי ירמיה אומר משום רבנו, אולי זה רבי, התנא רבי ירמיה. תפילין ומזוזות נכתבות שלא מן הכתב. הוא יכול לכתוב אותם מהזיכרון, הוא לא צריך להסתכל על כתב, ואין צריכות סרטוט, והלכתה. תפילין לא באי סרטוט, ומזוזה באי סרטוט, ואידי ואידי, גם תפילין וגם מזוזות, נכתבות שלא מן הכתב. למה? מי טיימה? מגרס, גריסין, כולם בקיאים בלשון שלהם, ולכן אפשר להקל על הסופר לא לכתוב את זה מתוך כתב. אומר רב חלבוי, אנוך חזית לרבונה דבאי, למיטה ופוריה, הוא רצה לשבת על מיטה דספר תורה עליה. אז מה הוא עשה? וכף לקד הערה, הוא כופף איזה קד לרצפה, והנח עלי ספר תורה, ועדי עתיב במיטה, רק אחר כך הוא ישב על המיטה. למה? כסבר, אסור להישב על גבי מיטה שספר תורה מונח עליה. כן, זה כבר ממרה שנייה שרב חלבוי בשם רבונה. אומרת הגמרא, פליגי דרבי בר בר חונה. לא אומר רבי בר בר חונה, אומר רבי חונה, מותר לשב על גבי מיטה שספר תורה מונח עליה. ואם לחשך אדם לומר מעשר ברבי אלעזר, שהיה יושב על המיטה ונזכר שספר תורה מונח עליה, ונשמע תביעה שווה על גבי קרקע ודומה כמו שיקישו נחש, אז רשי אומר מרוב צער, לא, אל תלמד מפה שזה אסור, אלא אתם ספר תורה על גבי קרקע, ולכן הוא מאוד הצטער. אומר רבי דור משמואל, כתבה איגרת פסולה. אם הוא כתב את המזוזה איגרת, היינו בלא סרטוט ולא דגדג בחסרות ויתירות, כמו איגרת. מה הייתה אימא? אתיה כתיבה, כתיבה מספר. זה צריך להיות ספר, לא איגרת. רש"י מביא או מספר קריטוט, או כתוב זאת זיכרון בספר. שספר צריך להיות מדוגדק. ואומר רבי לא משמואל תלה במקל, תלה את המזוזה על מקל, והניח את המקל על הפתח. פסולה, מה הייתה עם המשעריך בעינן, שזה יהיה קבוע בשער. תנינה מייח את תלה במקל, או שהניחה אחר הדלת. סכנה, מה הכוונה סכנה? אין כאן שמירה מן המזיקים. ואין במצווה של בית מונבז המלך, היו עושים בפונדקותיהן כן, זכר על המזוזה. רש"י אומר שהם היו הולכים, דרים לעולם לא היו דרים דירת קבר, אלא הולך היה מעיר לעיר במלכותו. אז לכן זכר למזוזה, הוא היה מביא איתו כל פעם מקל עם מזוזה, והיה מניח את זה על הפתח.
ואומר רבי לאומר שמואל, מצווה להניחה בתוך חללו של הפתח. לא להניח אותה מחוץ לפתח. פשיטה בשעריך, אמר החמון. עונה גמרא עשה, כדעת חכמים הועיל, ואמר רובה, אדם שיש לו משקוף מאוד רחב, מצווה להניחה בטפח הסמוך לרשות הרבי, כדי שזה ישמור לו על כל הבית, גם על חלל הפתח. אז הייתי חושב כמה לא מרחק מעלה, ולכן עדיף לקבוע את זה מחוץ לפתח. קומה שמלון, שאף על פי כן עדיף בתוך שעריך. עד כאן דף למד בייס.